אוקיי, שלום לכולם. בהדרכה הבאה אנחנו נראה איך אפשר להוריד את כל ה-followers שלנו מטוויטר באמצעות סקריפט ב-R, ונראה שזה לא כזה מסובך, ואחרי זה תוכלו להשתמש בזה כדי לעשות audience lookalike בתוך הפרסום בטוויטר. ניגש ישר ולעניין. השלב הראשון בעצם זה להוריד את R. אז השלב הראשון זה להוריד את R. אז נחפש R בגוגל, והתוצאה הראשונה שלנו תהיה rproject.org. ניכנס לאתר הזה, נלחץ על download R. האופציה הראשונה פה, Cloud R Project. אחרי זה נבחר לפי מערכת ההפעלה שיש לנו את הדאונלוד הנכון. אצלי יש Windows, אז נלחץ ל-Download R for Windows. נלחץ על Install R for the first time, כי זאת הפעם הראשונה של רובכם, ו-Download R for Windows. בשלב הזה הוא התחיל להוריד. אחרי שהוא יוריד, נתקין אותו לפי השלבים וניכנס לתוך ה-R. לפני כן אנחנו נצטרך לעשות איזושהי הכנה מסוימת ולהיכנס ל-apps.twitter.com. apps.twitter.com. פה אנחנו נעשה create new app. נקיש את השם, description, שם לא משנה מה השם, description פשוט תכתבו כמה מילים מה אתם עושים, נניח download followers from Twitter. בוובסייט תקיש איזשהו ובסייט אקראי, אבל תכתבו http:// ואז כל דבר. נניח אני כתבתי test.com, זה עבר לי, אותו דבר גם פה. I agree ו-create. יופיע לכם אפליקציה חדשה, תלחצו על האפליקציה, ומה שאתם צריכים להיכנס זה פה ל-Keys and Access Tokens. יש לכם פה את ה-Customer API, את ה-Customer Secret, ופה תלחצו על Generate Token, יהיה לכם פה Generate Token, ואתם צריכים את הנתון הזה Access Token ו-Access Token Secret. ברגע שיש לכם את ארבעת הנתונים האלה אתם מוכנים. עכשיו מה עושים עם הנתונים האלה? את הנתונים האלה מזינים לתוך הסקריפט במקום המיועד לו. איך זה נראה בפועל? בפועל, אחרי שתיכנסו ל-R אתם תעשו Open Script ותפתחו את הסקריפט, ייפתח לכם חלון דו-שיח כזה, ותפתחו את הסקריפט במקום ששמרתם אותו. ייפתח לכם חלון טקסט כזה, ופה תצטרכו להזין את ארבעת הנתונים. עכשיו איך זה בא לידי ביטוי כדי שלא יהיה שום בלבול? Customer Key הולך ל-Customer Key, Customer Secret הולך ל-Customer Secret. פה בטוקן, Token Access הולך ל-Access Token, ו-Access Secret הולך פה ל-Access Secret. במקביל תיכנסו לטוויטר, ויש לכם פה את השם שלכם של טוויטר, אז תעתיקו את השם ותדביקו אותו פה. ברגע שיש לכם את 5 הנתונים האלה אתם מוכנים, ואתם יכולים להריץ את הסקריפט. עכשיו איך מריצים את הסקריפט? נכנסים פה לחלון, לוחצים Ctrl A, לוחצים כפתור ימני, ורושמים Run Line Selection, או יותר כ-Ctrl A, Ctrl R. ברגע שהוא תחצו על Ctrl R הוא יתחיל לעבוד, ייקח לו לעבוד בערך 5-7 דקות. בסופו של דבר תקבלו חלון דו-שיח שמבקש מכם לשמור את הקובץ. עכשיו איך זה נראה?
עכשיו אתם רואים שזה רץ. כן, מבצע פה את התהליך. אוקיי, עכשיו נפתח לכם חלון. נניח אני שומר את זה עכשיו בדסקטופ, אני אקרא לזה followers. חשוב הסיומת שתהיה CSV, כדי שתוכלו לפתוח את זה באקסל או בגוגל דוק. ככה זה נראה. מה יש לנו פה? יש לנו את המספור, description, כל מיני סטטיסטיקות על אותו בן אדם, כמה חברים יש לו, כמה יש לו followers, איך קוראים לו, מתי הוא נוצר, אם הוא protected או לא, אם הוא verified או לא. מכל זה ספציפית עבור פרסומות, מה שמעניין אותנו זה רק ה-ID שלו, אז נמחק בשלב הזה את כל שאר העמודות, נמחק פה גם את השורה הזאת. יפה. עכשיו אנחנו נשמור עוד פעם את הקובץ, ואת הקובץ הזה תראו בהדרכה של אורי איך עושים. אפשר לטעון לתוך טוויטר ולהשתמש בו לצורך פרסום ממוקד עבור אנשים שספציפית אנחנו יודעים שמעניינים אותנו המוצרים שלהם. תודה רבה.